כן, רואים בפירוש טבלה מעניינת ביותר, משמעותית ביותר, על רקע ההפגנות והמחאות בבית. ונראה את הטבלה, טבלה מאוד מעניינת, משמעותית, מאוד אקטואלית וגם כמובן סטטיסטית. אם כן, פה רואים, בעצם כבר עשינו את זה בשנה של תפשין ה-NT, אבל זה נמשך לשנה שלנו בלי סוף. לא יאומן, דברים חשובים ביותר, משמעותיים ביותר. פעם אחת בתורה מופיע אין פתרון לטרור. מה, יש פה הגבלה מאוד מעניינת, כיוון שזה לא יכול להיות במשפט אחד, אין פתרון לטרור, למה? גם במרכז איראן, רואים פה את איראן במרכז, ומינימלי בתורה כולה, מה השורש של המאבק של ישמעאל שמופיע פה? איסלאם, מינימלי בתורה, סטטיסטית, הפגישה של איסלאם עם איראן, עם טרור, אם אין פתרון, הוא יוכל ליותר מ-10,000, היות וזה מינימלי. עם הערבים, יחד עם זה, כמובן שהפתח ואחרים, כמובן החמאס, גם מופיע החמאס ופתח, פגישה הכי טובה בין פתח וחמאס, שהם אלו הידיים של איראן, שהיא מכוונת ומעודדת את הכל, לא יאומן. כמובן שהאמונה שלנו, שהמלאק בא אשר ככה בדרך, נו, זלזול בתורה, פגיעה בקדושה, בכל זאת לא יאומן מופיע פה, אם המלאק, אם המלאק מופיע, השר שלהם בשמיים, הסם, לא יאומן, הסם, סם מחמם א' להם, שהוא נקרא, הוא קשור לשמאל, כי הסמך והסין מתחלפות, וידוע, הסם נקרא הסם, בגלל שזה לשמות עיני קל בעולם, לא רוצה השגחה, כמו שהממשלה היום, ממשלת שמאל, חילולי שבת, חוסר אמונה, חוסר צניעות, אם כפשוט לא יאומן, יש לכם את המלאק, מופיע פה, לא יאומן, עם האיסלאם, עם כמובן, ערבים לצערים, אפילו גם ערבים בארץ, לא ספק רואים, ויחד עם זה הגבלות מדהימות שאין פתרון לטרור. נו, מה עושים? שומרים את התורה, מקיימים את התורה, כי התורה היא אש, ככה כתוב. כן, אש למות, ככה כתוב. אש למות, התורה היא האש שניתנה לישראל כדי להילחם עם אויבי ישראל, עם המלאק, כי זה הפתרון היחידי. רק כך ישראל ניצחו כל ההיסטוריה את אותם כוחות רע. בכל זאת, מה שרואים היום לשרינו בהר הבית, כל המחאות האלה, זה הכל נובע מהאמונה שלהם, מהאיסלאם. ועם אמונה, יש דרך אחת ללחם עם אמונה, עם התורה, כי התורה היא אש שיכולה לחלות את העצים. ויש תביא את המשיח. לא יאומן, דילוג קטן ביותר משיח, שמרמז שמתוך ההצהרות האלה תשמח הישועה, נקודה, ידוע מפורסם, את שרה אל יעקב וממנה יבשע, פסוק מפורסם בירמיהו, את שרה אל יעקב וממנה, ואומר החתם סופר, ממנה מאמן, יש לנו את האמן של היום, המנאי, אמן, כתוב בספרים, הרי הקדוש אומר, אמן ממנון, אותיות של גבורה, קשה ביותר, מינכן, אייכמן, בנגלה, כל אלה, כמובן, כוחות חזקים ורעים מאוד לישראל, אמנם יש כנגד זה, בקדושה, מנחם, שיבוא לנחם את ישראל, בכל זאת, טבלה מעניינת, אקטואלית, ומסבירה, שאין שום פתרון פוליטי לבעיות של היום,
הבעיות הן רק בשמירת היהדות, שמירת התורה, ורק על ידי כך נוכל להינצל מרובי ישראל, לצערנו. טבלה מאוד משמעותית, אמרנו הרבה פעמים שהטבלה הזאת בנויה על תוכנה של דוקטור רוטנברג, שמדען מרוסיה, כמו פרופסור ריפס, ברגע שהוא ראה את התופעה הזאת, חזר בתשובה, ובנה טבלה, כבר תוכנה לטבלאות, כמו שאתם פה כל התוראות אחרות, חזר בתשובה שמה, גם כתב ספר אולי סטרוס על הקודם. אם כן, דבר חשובה ואקטואלית מאוד לימים האלה, ימים קשים ביותר, שאומרים שהפסח הזה הוא אחד מהקשים ביותר, עם המלחמה בטרור. אם כן, ניתן השם באמת שנזכה כבר למשיח ואליהו, שיביא לנו את הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. כן, רואים בפירוש טבלה מעניינת ביותר, משמעותית ביותר, על רקע ההפגנות, המחאות, בבית. כן, רואים בפירוש טבלה מעניינת ביותר, משמעותית ביותר, על רקע ההפגנות, המחאות.